טוב, הגענו לדיון על הפיל הענק שבחדר, שכולם מנסים להתחמק ממנו, הנושא הפלסטיני. אנחנו נמצאים, לפני חודש בערך ציינו 30 שנה לוועידת מדריד, שפחות או יותר ציינה את תחילת התהליך המדיני, שבהמשך התפתח גם להסכם אוסלו ולהקמת הרשות הפלסטינית. ובעוד 3 חודשים נציין 20 שנה למבצע חומת מגן, שכמעט סתם את הגולל על אותו תהליך, וכמעט החזיר אותנו לנקודת ההתחלה. ובתווך, בין שני המועדים המקוטבים האלה, נמצאת דילמה, דילמה חריפה מאוד, שישראל מצויה בה, סביב השאלה איפה אנחנו והפלסטינים בעצם נמצאים כרגע, ויותר מזה, לאן אנחנו הולכים. כשאת כל זה בעצם עוטף סוג של, הייתי קורא לזה, מעטה קצת מייאש, גם של הרבה מאוד חוסר אמונה אצל ישראלים ופלסטינים ובקהילה בינלאומית, שאפשר לקדם איזושהי הסדרה, בטח כמו זאת של דוגמה הגו לפני 30 שנה, ומהרבה בחינות אתה רואה גם חוסר עניין של הרבה מאוד גורמים בכלל בנושא הפלסטיני ודחיקה שלו בגלל סוגיות אחרות. אנחנו התכנסנו כאן כדי לעשות בעיניי סוג של אירוע מיוחד, והוא צלילה גם לעומק וגם לרוחק מבחינת הראות של הסוגיה של אנחנו והפלסטינים. כאמור, סוגיה שלפעמים רוב הישראלים מתרחקים ממנה בגלל שהיא או מייאשת או שיש סוגיות אחרות לדון בה, ולפעמים אנחנו נורא עסוקים בשוטף ומתקשים לראות זרמי עומק עד שהם פתאום מתפרצים וכמעט מתפוצצים לנו בפרצוף. כדי בעצם לעשות דיון שלם, נמצאים איתנו 3 חברים יקרים, שכל אחד מהם ייתן בעצם רכיב בתוך השיח הכולל על זה, על ישראל והפלסטינים. דוקטור מיכה גודמן, שכבר הוצג, סופר של כמה ספרים טובים, חוקר של ההגות היהודית לאורך השנים. אני אציין כאן בעיקר מיכה גם את מלכות 67 וגם את מהפכת הקשב. דוקטור דנה וולף, ראשת חטיבת ביטחון ומשפט פה בבית ספר לממשל באוניברסיטת רייכמן, ומי שמתעסקת בנושא הפלסטיני מהזווית של המשפט הבינלאומי והדיפלומטיה הבינלאומית. ואוהד חמו, כתב ערוץ 12 לעניינים פלסטינים, זוכה פרס סוקולוב, שכבר הרבה שנים מביא לציבור הישראלי גם את הצבעים, גם את הריחות, אבל גם את תובנות העומק מתוך הזירה הפלסטינית. ומכאן נצלול כבר לתוך השיח עצמו. השאלה הראשונה שבעצם אני אשאל את כולכם עוסקת בבירור ההווה. מה קורה לנו? אנחנו נמצאים 20 שנה אחרי תחילת אינתיפאדת אל-אקצא ו-30 שנה אחרי אוסלו, וזה די ברור שהרעיונות הבסיסיים של איך שאוסלו הייתה אמורה להיות מאוד קשים לביצוע היום. גם בגלל שהזירה הפלסטינית מפוצלת, גם בגלל, וכאן אני חוזר לרעיון הקודם עם ברקת, כי ההתמזגות בין שתי הישויות הולכת וגוברת. מיכה, אתה דייקת או נברת במלכוד הישראלי הזה בשאלה של השטחים בספר שלך. אם אתה יכול ככה לתת תמצית של התובנות המרכזיות שלך לגבי ההווה. אני אלך מעבר לספר, אל הרגע הזה שאתה התאפת לדייק, מיכאל, הישראלים איבדו עניין בסכסוך. המצב צבירה הישראלי כרגע הוא של אובדן סקרנות ואדישות גדולה כלפי הסכסוך. עכשיו, איך הגענו לשם? אז אחרי מלחמת ששת הימים, ישראלים יהיו ממש לא אדישים כלפי הסוגיה של יהודה ושומרון, של הגדה המערבית. האמת שהישראלים היו אוטופיסטים, היה אוטופיה מימין, על רגל אחת, אם ניישב את השטחים, תבוא הגאולה, ועל קוצר הזמן אני עושה את זה על רגל אחת, ואוטופיה שנייה משמאל, אם נצא מהשטחים, תבוא גאולה, יהיה הסכם שלום, שירפא את המזרח התיכון, עם ישראל יהיה חלק ממשפחת העמים כתוצאה מהסכם השלום הזה. אז אוטופיה מימין, אוטופיה משמאל, אוטופיה של אדמה, אוטופיה של שלום, זה היה מצב צבירה ישראלי הרבה שנים, אבל האוטופיות הללו קרסו, הם התמוטטו, ועל רגל אחת, החלומות הללו התחלפו באפוקליפסות, האוטופיה התחלפה באפוקליפסה. איך נראית האוטופיה של הימין? הימין על פי רוב כבר לא אומר, אם ניישב את השטחים המשיח יבוא, אומר משהו אחר, אם נצא מהשטחים, יהיו טילים על תל אביב, יהיה קטסטרופה ביטחונית, אתם מכירים את הנרטיב. השמאל, וזה נורא מעניין, הוא עבר תהליך מאוד דומה, השמאל כבר לא מדבר על שלום, הוא מדבר על כיבוש. כלומר, הוא כבר לא אומר שאם נצא מהשטחים, תבוא גאולה, יהיה הסכם שלום, הוא אומר שאם נשאר בשטחים, יהיה אסון, אסון דמוגרפי, אסון מוסרי, אסון דיפלומטי. שני הצדדים עברו מחלומות לחרדות, מאוטופיות לאפוקליפסות, אם נגשים את התוכנית שלי, יהיה גאולה, לאם נגשים את התוכנית של היריב שלי, יהיה אסון.
שתי הצדדים, עכשיו, מה קרה כשהימין השתנה? עבר מחלומות לחרדות. והשמאל, ממש במקביל, זה קרה בשתי העשורים האחרונים, השתנה, עבר משלום לכיבוש, מחלומות לחרדות. מה קרה? נוצר המרכז. באיזה מובן? כשאני אומר מרכז, אני לא מתכוון למצביעי מפלגות מרכז. אני מתכוון לסנטימנט רווח מאוד בחברה הישראלית, בגלל פוליטיקת זהויות, אנחנו לא רואים את הייצוג פוליטי בהכרח, שהוא הדבר הבא. כל עוד הימין מחר אוטופיה והשמאל אוטופיה, המרכז אמר אני לא כאן ואני לא כאן. אבל כשהימין מוכר חרדה והשמאל מוכר חרדה, המרכז הוא גם כאן וגם כאן. זה טבעם של חרדות, אפשר לצבור אותם. מי שיש לו פחד גבוהים והוא רוצה גם שיהיה לו פחד ממקומות סגורים, תעמיס, אני אקח גם את זה. אפשר לצבור חרדות, לא צוברים חלומות. מה זה מצב הצבירה של המרכז היום? מרבית הישראלים חושבים, במינונים שונים, זה לא תמיד סימטרי, שאם נשאר בשטחים אנחנו מסכנים את העתיד שלנו. אם נצא מהשטחים, אנחנו מסכנים את העתיד שלנו. אם נשאר בשטחים, אנחנו מסכנים את הרוב הלאומי שלנו. אם נצא מהשטחים, מסכנים את הביטחון הלאומי שלנו. ואיפה זה שם אותנו? כאן נולדה האפתיה הישראלית. משהו בסגנון הבא. אם אני נשאר בשטחים, אכלתי אותה, ואני יוצא מהשטחים, אכלתי אותה, אז מה הפתרון? עזוב אותך. למה חרדים לא עושים צבא? למה מחירי קוטג', גבינת קוטג', לא להחליט. כל כך יקרים? בלים אחרות, התחלנו לדעתי, בגלל שהישראלים נהיו ממולכדים ומשותקים, והם איבדו את רעיון טוב ביחס לסכסוך. הם התחילו להתעלם מהסכסוך. אני אסיים. ככה עברנו מחלומות לחרדות לאדישות. אלו שלושת מצבי הצבירה, לדעתי, שישראל עברה. ומצב צבירה הזה הוא הכי טרגי. נדמה לי, אולי אז נדבר בהמשך, שהמהלך היותר בריא לחברה הישראלית זה שכשאנחנו במבוכה מחשבתית, כרגע המבוכה הפכה לאדישות. אני מקווה שנוכל להפוך את המבוכה לפרגמטיזם. אז עוד מעט אנחנו באמת, מיכה, ניקח את זה ונסתכל על העתיד. אוהד, אנחנו עכשיו עושים זום אין על הפלסטינים, ואתה, מי שעוקב אחריך והרבה עושים את זה, כבר כמה שנים מביא סוג של בת קול שבעיניי לא מספיק מוכרת לציבור הישראלי, והיא ההתמסרות הגוברת של פלסטינים לרעיון המדינה אחת. מהים לירדן. כן, הגדרת את זה יפה, התמסרות גוברת. קודם כל, שפו גדול לך ולמקום, על האירוח באמת של הנושא הכל כך חשוב הזה, נושא שבדמנו, נושא שכל מי שמדינת ישראל כמדינה יהודית דמוקרטית חשוב לו. נדמה לי שאם אנחנו מדברים על איום קיומי, איראן, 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 אבל זה הדבר האמיתי. אני רוצה לקחת אתכם בקצרה, והייתי יכול לדבר על זה שלוש שעות, להצצה אחת, מבט אחד, אירוע אחד, לפני שנה, אוגוסט 2020, שני מקומות בגדר ההפרדה, אזור שוויקה ופרעון, צפון הגדה, אזור קלקיליה, נפרצים לרווחה, נפתחים לרווחה. ומה שאנחנו רואים באותו סוף שבוע, זה 200,000, אלה הערכות, 200,000 פלסטינים, שנכנסים לישראל. אנחנו מדברים על כמות אדירה, אני מקבל באותו סוף שבוע טלפונים ממשלח של מחבל מתאבד, ממשוחרר עסקת שליט וכולי וכולי, מקבל טלפונים מרוגשים שאומרים אנחנו נמצאים כאן ביפו, לראשונה מזה 20 שנה נכנסנו לארץ. מה שאנחנו רואים באותו סוף שבוע, 200,000 פלסטינים פה, זה בעצם מחיקה של הקו הירוק, וזה הדבר הכי דרמטי שאפשר לדבר עליו. פרסמתי ספר לפני שנה, קיניתי את הדבר הזה, השיבה ל-87. מדוע 87? בגובה עיניים, שם הספר. פני השטח. פני השטח, סליחה. כמעט, דומה, כן, דומה. מדוע השיבה ל-87? קודם כל, השיבה הקלאסית ההיא של שנות ה-60-70, הומרה בשיבה חדשה. דבר היום עם פלסטיני, ואני, עבדכם הנאמן, עושה את זה כל שבוע, כבר לא מדברים במונחים של השמדת מדינת ישראל. זה כבר לא שם. אבל הסיפור של שיבה לא על חשבון מדינת ישראל, אלא לצד מדינת ישראל, בתוך מדינת ישראל. ו-87 חברים, אינטיפאדה ראשונה, ערב האינטיפאדה הראשונה, לכאורה סיטואציה אוטופית. אנחנו מדברים בין הנהר לים, ישות פוליטית, לא ישות פוליטית, ישות גיאוגרפית אחת, כמעט פוליטית, עד כדי כך, שזה דבר מדהים. הקו הירוק לא היה רלוונטי אז. זה שבעצם מבחין את התפיסות הפוליטיות שלי ושלכם, ימין, שמאל, הכל נקבע סביב הקו הירוק. זה, נקרא לזה המודוס אופרנדי, האירוע המכונן, בשטחים הוא כמעט ולא קיים. תבינו את זה. זה דבר מדהים. אם אתה מדבר היום עם צעירים פלסטינים, ואני עושה את זה הרבה, 42%, נכון לסקרים מלפני שנה, 42% מהצעירים הפלסטינים מדברים במונחים של מדינה אחת, תרשו לי לומר, זה הרבה יותר.
כמעט בכל מקום, כל כניסה שלי, מחנות פליטים, ערים, כפרים פלסטינים, כמעט כולם מדברים במונחים של מדינה אחת. זו אכזבה מהרשות הפלסטינית, זו איבה לרשות הפלסטינית. הרשות הפלסטינית, חברים, זה גוף קשה ומושחת ורע ובעייתי, לא כלפינו. בתפיסת העולם שלי ושלכם, השחור ולבן, חמאס זה הרעים, הם הטובים. ביחס לישראל, נכון. מחילה, אני מקצר. אנחנו מדברים בסוף, אבל מבחינת האזרח הפלסטיני, הוא רואה את הרשות הפלסטינית והיא קשה ורעה, ופתאום ישראל, אמריקה עבורנו של שנות ה-80, ישראל מול העיניים. והשפה היא שפה אוניברסלית. פתאום אנחנו מדברים בשפה אוניברסלית, אותו צעיר פלסטיני. אבא ואמא דיברו על ריבונות פלסטינית. אבא ואמא דיברו על הדגל הפלסטיני. את הצעיר בקלקיליה, בשכם, בג'נין או בחברון, זה פחות מעניין. הוא רוצה פרנסה. הוא רוצה קיום, הוא רוצה ביטחון פיזי, הוא רוצה ביטחון תעסוקתי, הוא רוצה להגיע לים. הים זה נקרא לזה שם הקוד, אני יודע, זה ה... והוא לא יכול לעשות את זה. והדיבור היום, באמת, וזה הדבר ששוטף את השטחים, חברים, זו אכזבה מרעיון שתי המדינות. מדינת ישראל לא תיתן לנו את הדבר הזה, הרשות הפלסטינית לא תיתן לנו את זה. אנחנו רוצים מדינה אחת, תסירו להזזל את גדר ההפרדה, בואו נייצר דבר אחד, ואני אסיים ברעיון אחד או שיחה אחת שהייתה לי מאוד מעניינת. איש חמאס מקלקיליה שאמר לי, אני היום מרגיש אזרח ישראלי. אני אזרח ישראל, אמנם סוג ב', עוד 20-30 שנה, אני ואתה אותו דבר. תזכרו את המשפט. זה פשוט, כל הדברים שציירת הם פשוט מאלפים, מועד, כי כשאתה בודק, הרעיון הזה של המדינה אחת קיים כבר 60 שנה במערכת הפלסטינית. הוא היה פעם בשולי השוליים, ובדיוק כמו שאתה מתאר, הוא ממש הפך להיות מיינסטרים, וזה אירוע שלפחות הישראלים צריכים להכיר. נחצה את האוקיינוס, דנה, 2021, בואכה 2022. אני מסתכל על הקהילה הבינלאומית, בעיקר על וושינגטון ונאמר גם על האירופים, הם מתעניינים. כלומר, בסד העיסוק שלהם, אנחנו נמצאים במקום, אנחנו בפלסטינים נמצאים במקום מספיק חשוב? אני חייבת להגיד שהם מתעניינים בצורה מוגבלת יותר מאשר בעבר. גם בגלל שהעולם משתנה ובעיות גלובליות, איומים פנימיים מטרידים אותם יותר, אבל גם בגלל שיש פה אנומליה של המציאות. אנחנו נמצאים במצב שבו אנחנו מדברים בין מדינה אחת לבין שתי מדינות, כשבפועל יש לנו שלוש ישויות ריבוניות. ואני רוצה רגע להתעכב על זה. ישראל כמובן מדינה ריבונית לכל דבר ועניין, הרשות הפלסטינית שקמה מכוח הסכמי אוסלו, ועזה. עזה היא ישות ריבונית עם מאפייני מדינה יותר מאשר הרשות הפלסטינית. יש לה צבא והיא פועלת נגד מדינת ישראל. העניין הזה שבו השיח הבינלאומי מתקיים סביב הפתרון של שתי המדינות, הוא בעייתי במצב שהמציאות כבר למעלה מ-15 שנה היא מציאות שונה. אז מה עושים? איך אפשר להמשיך לנהל את השיח הזה שההסכמים הבינלאומיים הם אלה שקובעים את שתי המדינות, ועל פי ההסכמים הבינלאומיים, נכון, עזה היא חלק מהרשות הפלסטינית, אבל בפועל היא לא מתקיימת כך. ולכן הקהילה הבינלאומית נמצאת באיזושהי אנומליה בין המציאות לבין המסגרת שבה היא נמצאת. עכשיו, ישראל, אני חושבת, יכולה, ויש לה הזדמנות מאוד טובה, לקחת את המציאות הזו ולקדם אותה קדימה. הטענות של ישראל הן מאוד טובות. בוא נשים את הדברים על השולחן. בשנת 2005 ישראל עשתה צעד בכיוון פתרון שתי המדינות. אפשר פוליטית לאהוב אותו, אפשר להתנגד לו, אבל התוצאה היא של היפרדות צבאית ואזרחית. היא לא רק צבאית, היא גם אזרחית. ישראל פינתה יישובים מרצועת עזה. בתמורה לזה, העולם היה אמור למחול לנו כפיים, הכרה, צעד נכון בכיוון שתי המדינות. ובמקום זה, קיבלנו טילים, בלונים, טרור בלתי פוסק, התקפה על אוכלוסייה האזרחית, שבועים וטענות על אחריות מתמשכת, שלא קיימת על פי הדין הבינלאומי שאני למדתי, על רצועת עזה. אנחנו לא נמצאים שם, לא צבאית ולא אזרחית. עכשיו, לבוא ולבקש מישראל להתקדם בכיוון שתי המדינות, כאשר עזה ישות בפני עצמה, זו טענה לא הגיונית. הרי איזה ישראלי ירצה שנמצא בחרדות להתקיים ולתת את קולו למהלך פוליטי שמסדיר את פתרון שתי המדינות? לכן ישראל צריכה בטענותיה הטובות, הייתה צריכה לעשות את זה כבר מזמן בעיניי, אבל מוטב מאוחר מאשר אף פעם לא, לגייס את הקהילה הבינלאומית, ויש היום, אנחנו תכף נדבר על זה, הזדמנויות מאוד טובות כדי לעשות את זה, לגייס אותה כדי לפעול לפירוז הרצועה באמצעים כאלה ואחרים שדיברו כבר מנהיגים שלנו פה באוניברסיטת רייכמן שבאו להתארח, לעשות את זה באופן
חד משמעי כדי לנסות ולהתקדם בפתרון שתי המדינות. אז את זה אני לוקח, ואנחנו עוד מעט נדבר על העתיד, דנה, ובעצם נשים את השאלה של הקהילה הבינלאומית והעתיד. מכאן אני רוצה להרים מה שנקרא משקפת ולהסתכל על העתיד. ביררנו את המציאות, אבל נשאל גם את עצמנו לאן הולכים. וכאן נועד, אני עוד פעם חוזר לפלסטינים, והשאלה שלי בעצם תהיה מאוד קשורה גם לאופן שבו ניתחת את ההווה. כשאני מסתכל על השנים הקרובות, למה ישראל צריכה לצפות? כי אנחנו עד עכשיו דרוכים מאוד לאינטיפאדה שלישית, אביב פלסטיני, התפרקות הרשות, החזרת מפתחות, כל הדברים הקטסטרופליים שלא קורים, אבל יכול להיות שבכלל צריך לצפות לסוג של שקט, של שקט של התמזגות. אני אספר לקהל הקדוש שיושב באולם הזה ולצופנו שאני ומיכאל דיברנו ממש לפני לדעתי שבוע, ואתה אמרת משפט מאלף, אתה אמרת ובצדק שכולם מחכים לפיצוץ הגדול. כל רעיון שלי עם כל פלסטיני, השבוע הזה היה, מתי האינטיפאדה השלישית פורצת. אבל הפיצוץ הגדול הוא לא האיום הגדול באמת, משום שהאיום הגדול הוא השקט. משום שבחסות השקט, מה שאנחנו רואים זה היווצרות של מדינה דו-לאומית. האם אנחנו לפני אינטיפאדה שלישית? אני לא חושב. אני חייב לומר לכם שאני לא מזהה אנרגיות של אינטיפאדה שלישית. אני בספר שכתבתי, כתבתי את המשפט הבא, אמרתי שבשנת 93 הפלסטינים בחרו בחירה אסטרטגית ללכת על שלום. בשנת 2000 הם הלכו על בחירה אסטרטגית ללכת על מלחמה, ובשנת החל מ-2005 הבחירה האסטרטגית שלהם היא לא לבחור. ואני חושב שזה גם הסיפור שלנו, הסיפור הגדול. האם אנחנו האם אנחנו לקראת עימות גדול? אני לא רואה את זה. יש כל מיני סנריואים, אתם יודעים, מותו של אבו מאזן, התפרקות של הרשות, אני יודע מה, יש כל מיני סנריואים שמדברים על אלימות, אני לא רואה אותם שם. אין אנרגיה של אלימות, האינטיפאדה השנייה היא עדיין מאוד טראומטית, היא עדיין חרוטה בנרטיב הפלסטיני, תאמינו לי, יש דור חדש, אמנם לא ידע את יוסף, דור צעיר, ועדיין מוראות האינטיפאדה השנייה נוכחים מאוד. אני חושב שהסיפור הוא פשוט להתגלגל, הסיפור הוא ללכת קדימה, להתגלגל ולהבין שיש פה איזה מהלך שהוא כמעט דטרמיניסטי, כלומר הוא מתחיל פה, אנחנו יודעים איכן הוא יסתיים, אז כן, יכול להיות מישהו, איש חכם אמר לי פעם שכל 7-8 שנים, שימו לב, מאז שנת 21, מחזוריות סינוס, מאז 1921 מאורעות תרפה, כל 7-8 שנים, תרפה, את הברד הגדול 36-39, יש אינטיפאדה, במילון הפלסטינים מכנים את זה אינטיפאדה, אז יכול להיות שעוד נראה דברים כאלה, נראה אלימות, זה יכול להיות. אבל בסוף אם אני מסתכל גרף על נושאת המטוסים הזאת שנקראת הסכסוך הישראלי-פלסטיני, היא הולכת למקום הזה, אלא אם כן אנחנו נתעשת, ואני מצטער שאני אשמע כמו נביא זעם, אבל זו המציאות. דנה, אנחנו חוזרים עכשיו לזירה הבינלאומית ולעתיד. איך את רואה את או נגיד איפה את רואה את האירופים והאמריקאים ויתר הגורמים הבינלאומיים בעניין הכל כך קיומי שלנו? אז המוטיבציה היא לא נמוכה, אלא אם תקרה איזה חלילה קטסטרופה. אבל בגדול, אם נוכל להגיד את זה, הקהילה הבינלאומית לא רוצה להתערב בענייני עזה באופן של, יש להם ניסיון מר לאמריקאים עם אפגניסטן, שעכשיו מתהווה גם כארגון טרור עם מאפייני מדינה מתקדמים, אפילו לא היברידי כבר, אלא ממש ארגון טרור מאפייני מדינה. המוטיבציה היא לא גבוהה, כי זה דורש מאמצים רבים. אבל אני חושבת שבפעם הראשונה בשומר החומות ראינו אלמנטים של הכרה לפחות בסיטואציה, במצב שבו עזה מופרדת מיהודה ושומרון, ועובדתית, זה היתרון של המשפט הבינלאומי, היתרון שלי שאני מסתכלת על העובדות, מסתכלת על הפן האובייקטיבי, עובדתית, וככה המשפט הבינלאומי בוחן את הדברים, עובדתית שהשתיים הן מופרדות. דרך אגב, הן היו גם מופרדות לפני 67, כשעזה הייתה תחת השלטון המצרי, וזו המציאות בפועל. עכשיו, הקהילה הבינלאומית, כדי להתעסק עם זה, זקוקה להרבה מאוד מוטיבציה. וכמו שאנחנו יודעים, המוטיבציה היא לא גבוהה. אבל אני חושבת שבשומר החומות, לראשונה, הייתה הכרה שלולא פתרון בעיית עזה, לא ניתן יהיה להתקדם בכיוון פתרון שתי המדינות, ואז חלילה אנחנו מגיעים לנבואת הזעם של אוהד. ולכן, אולי תיווצר מוטיבציה, ישראל צריכה להחליף את הדיסקט של שיח שנות ה-90, ולחדש אותו ולומר לעולם, אפשר להפוך את עזה לסינגפור של המזרח התיכון, או להשאיר אותה כשטח הפקר משוטט דם לעוד שנים ארוכות, ואז חלילה אנחנו לא יודעים באמת לאן נגיע. כשעד עכשיו זה נראה משימה די קשה לשכנע את העולם להשקיע במקום כזה. מאוד קשה, אבל אני אומרת לך שמבחינה משפטית, מבחינה ריבונית, של מה עם ריבונות? מבחינה של הכרה. העולם מבין שעזה כרגע לא משוייכת לרשות הפלסטינית ופועלת כריבון בעל מאפייני מדינה מאוד מתקדמים. ואת זה, לא טוב, בזה,
זאת תובנה אסטרטגית שצריך, היא לא נמצאת בשיח. עד כמה שהיא פשוטה ונראית לעין ועומדת מולנו ולא משתנה ולא משנה למה נשאף ולמה נחשוב ואיך נחבר בין השתיים והפלסטינים יחברו בין השתיים וכבר ניסו, אין ספור ייחודים שכשלו, אלה מאוויים שהם מאוויים של מה היינו רוצים שיקרה, אבל אנחנו כמשפטנים מסתכלים על המציאות וזו המציאות ולישראל יש טענות מאוד חזקות לגבי העובדה הזו ולכן זו הזדמנות, זו הזדמנות שבו באמת תהליכים גלובליים גדולים של איומים ששמענו פה כל הבוקר על האיום האיראני ואיומים פנימיים של פנדמיות וקריסות כלכליות. לישראל יש יתרון בזירה הזו, היא כלכלה חזקה, מובילה, חדשנית, טכנולוגית שיכולה לקרב מדינות מהאזור קרובות ורחוקות ולגייס אותם בהובלת האמריקאים כדי לבצע מהלך של פירוז בעזה שהוא יהיה משמעותי. אחרת אנחנו ללא פתרון שלוש המדינות, אני קורא להם שלוש הריבוניות, אנחנו מגיעים למצב שבאמת אנחנו נתגלגל לנבואות זעם. תודה. מיכה, עתיד ואנחנו וישראל, אתה פיתחת מאוד את המונח של צמצום הסכסוך, שאנחנו שומעים אותו גם על ידי בכירים בממשלה, אגב, הוא מהדהד מאוד בשיח הפלסטיני, הם לוקחים ממך הרבה מאוד דברים ומנסים לפתח אותו. אתה חושב שזה סוג של דבר שאפשר יהיה לצעוד איתו לאורך זמן? עשור. אוקיי. לא יודע מה קורה. אז תן סימנים ככה מרכזיים בנושא הזה. תראה, אני הקשבתי קשב רב, גם לדנה וגם לועד, ובמידה רבה, שתיכם שמתם על השולחן נבואת זעם. דנה באה ואומרת, אחרי שיצאנו מעזה וקמה שם מדינת טרור, העולם לא יכול לצפות מאיתנו יהודה ושומרון, ושתקום שם מדינת טרור. מדינת טרור בעזה מאיימת על 50 אלף אנשים בעוטף עזה, מדינת טרור ביהודה ושומרון תאיים על מרבית הישראלים. אוהד מודבר, מה יקרה אם נשאיר את הסטטוס קוו? אנחנו בתהליך, אני מצטט את אוהד, דטרמיניסטי לקראת מדינה אחת. אז אם אנחנו לא עושים כלום, אנחנו בדרך לקטסטרופה שמדינה אחת, הסוף של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. אם ננסה לפתור את זה באמצעות שחזור עזה, אז אנחנו ממירים קטסטרופה אחת וקטסטרופה אחרת. צמצום הסכסוך זה לא תוכנית, זה תמרון. איך מונעים... שלב מעבר, אתה אומר. איך מונעים את הקטסטרופה של אוהד? בלי להמיר אותה בקטסטרופה של דנה. איך מונעים את הקטסטרופה של מדינה אחת, מבלי לייצר מדינה כושלת, חמאסטן, ביהודה ושומרון? איך זה, ממש על רגל אחת, פעולות, אולי חד צדדיות ישראליות, שמגבירות את כמות המשיעות העצמית הפלסטינית. שימו לב שהיא בשפה כמותית כאן. לא מדברים פה על מדינה שזה בינארי, או שיש מדינה או שאין מדינה. אוטונומיה, סיבה שזה קטגוריה שמאפשרת לנו לחשוב, אפשר שיהיה או יותר אוטונומיה או פחות אוטונומיה. דרך כלל אנחנו מכפילים את כמות המשיעות העצמית הפלסטינית באופן שלא מצמצם את הביטחון הישראלי. מה זה עושה? זה מעכב, דוחה, מנטרל את האיום של מדינה אחת, בלי להחליף אותו באיום של... אבל לא מונע אותו לגמרי. לא יודע מונע אותו. אנחנו כאן, אני לא יודע בלמנוע. אני רוצה עכשיו, אנחנו בתהליך דטרמיניסטי של סיפוח זוחל, בוא נאמיר את זה בתהליך לא דטרמיניסטי של היפרדות איטית, זוחלת, לעצור את הקטסטרופה של אוהד, של מדינה אחת, לא באמצעים רדיקליים שימירו אותו בקטסטרופה אחרת, עזה, ביהודה ושומרון, או קטסטרופה של דנה. זה לדעתי צמצום הסכסוך, זה לא פעולה שמגשימה חלומות, זה רק תמרון שמונע אסונות, גם את האסון של אוהד, גם את האסון של דנה. טוב, זה בהחלט רעיון מאתגר שצריך לנתח אותו. מיכה, לדעתי יכולנו וראוי היה שנעשה את הדיון הזה עוד הרבה שעות ועם עוד עם הרבה אנשים, אבל יש לנו את צו הזמן. אני חושב שיש לנו פלוס אחד גדול גם מהדיון הזה, גם מהרעיון שניהלנו מקודם, וזה שאנחנו בכלל הצפנו את השיח הזה. שיח כאמור לא טריוויאלי, שראוי שאזרחי מדינת ישראל יקיימו אותו. ואני כולי תקווה רק, חוץ באמת התקווה הזאת שהשיח הזה יתפתח, שהדיון הבא שלנו יהיה כבר ברוח הרבה יותר אופטימית, כאן הוא ככה היה קצת ברוח מייאשת, אבל בשביל זה אנחנו נצטרך לעשות דברים ולא רק לקוות. אז מיכה, דנה, אוהד, תודה רבה לכם. תודה לך, מיכאל. תודה רבה.